להחזיק לך? היי. איזה... לא, אז רגע, בוא נתעד, בוא נתעד, נשיקה, נשיקה. היי, יורד. מיגל גילי. היי, מה? היי, סליחה, הייתי עדיין באקשן. לא, זה היה לי פלשבק מה... מה, אתה, לא, אתה נראה לי עדיין היי מהאודישן. אני בהיי לגמרי, אני בהיי, כן, כן. אתה קולט? לא, זה הזיה אחת גדולה, אני חייב להגיד לך. Saturday night, there's no one around. ידעת שהוא יזהה את הקול שלך? תיארת על עצמך שככה הוא יקלוט שזה אתה מסתובב? שיערתי שבאיזשהו שלב, לא ידעתי שכל כך מהר, ולא יודעת אם הוא זה את השיר עצמו. אבא שנייה, כזה רק עשית, וכן, כאילו כמו סטרייט, כאילו בן אדם מעריך את המוזיקה, וזה מדהים, אני כולי, קטונתי. נכון, ידעת מראש שאת תבחר באבי? אני אגיד לך את האמת. את האמת אבל. אני אגיד לך את האמת. אני באתי לחוויה הזאת, שנקראת The Voice, בראש פתוח. לא היה לי ברור, לא היה לי ברור. אני יודע שכולם אומרים, כאילו בגלל שהכרתי את אביב, אז היה ברור איתו, אבל התחושה שלי, ובאמת זה היה לבוא פתוח, ובקטע שמי מהמנטורים שיזרום עם החזון שלי, אני אלך איתו. אוהד, אני רוצה, אם המפיקים ירשו, שבדה וויס, בעונה הזאת איתך, שהרוב יהיה חומר מקורי. בוא'נה, אביב לא ישיר לי ברירה, כאילו, ואני אומר, יאללה, תעשה מה שאתה רוצה, תעשה שירים מקורי. מה אני אגיד? לא, אני כאילו... ואני באמת, כולי... כולי מלא הערכה על כל אחד מהאנשים האלה, ובאמת היה לי התלבטות גדולה עם מוש, כי הבן אדם הוא כזה קול. יושב שם, עוד שנייה הוא נרדם מרוב שהוא כזה קול. שענתי בן. וזה היה מוש, מאוד מושך לעבוד עם בן אדם כזה.